1577 ניסה להפריע ל-1574 להגיע כדי לבחור, אבל 1574 הצליח להגיע למקום, אבל הוא לא מצליח לתמרן. הוא לא מתמרן נכון, יש שם איזושהי בעיה. עכשיו מצליחים להשחיל אליו ב-1574. תראו את הסיפור של 1577. 1577 פשוט עוזם אותו, לא נותן לו לראות. תראו איזה קרב צמוד, 36, עוד 70 שניות לסיום. בינתיים הגיע הרובוט האדום 1952, אמר להפריע ל-1577. עושה רושם ש-1577 הוציא את 1574 מייקוס, הוא לא מצליח לקבוע. בינתיים הכחולים עובדים וסופרים נקודות. יש לנו כאן קרב אסטרטגי מדהים שעושה רושם שהכחולים מנצחים. עוד חצי דקה, זה הכל. עוד 12 שניות, הכחולים מובילים, הכחולים מובילים את העיתון, עכשיו אנו מסוגלים קצת את הפער, אבל לא, הכחולים מובילים להם, עוד 2 שניות, עוד שנייה, צריכים להירגע ממה שראינו כאן עכשיו. תראו, אנחנו ראינו כאן קרב אסטרטגי מרתק, אנחנו עדיין לא יודעים מי ניצח, אבל דבר אחד ברור, האס של הברית האדומה הוא הרובוט 1574. אנחנו ראינו אותו כאן במשך היומיים של התחרות צולף וצולף בלי הכרה, ראינו אותו קולע יותר מ-100 נקודות באחד הקרבות כאן היום. הברית הכחולה מצאה דרך לנטרל אותו. רובוט 1577 עם הרשת הכתומה צהובה פשוט נעמד מולו וסגר לו את הדרך. אנחנו ראינו את 1574 מנסה ולא מצליח לקלוע. ייתכן שזה מה שיעניק לברית הכחולה את הניצחון בסופו של דבר. לא משנה מה קרה מעבר לזה. היה לנו כאן קרב צמוד, יש כאן שני רובוטים אדומים שהצליחו להתרומם לעומת אחד שטיפס על הפירמידה הכחולה. נחכה להחלטה של השופטים. בתום השעון הניצחון היה כחול, אבל אתם ראיתם כבר מהפכים שקורים אחרי הספירה הסופית. השופטים אוספים עכשיו את כל המידע, את כל הדאטה מכל נקודות ה... סבירה, וכבר אנחנו נדע מי ניצח.
down.